איך להגיע לזה? איך להגיע יותר מזה? אז רגע, שנייה. קודם כל, הבנתם, את הבנת אותי? לגבי הנושא של החווה, שתוכל להיות בו זמנית. מהפרספקטיבה של הבימאי של הסרט, אין לו אינטרס מי ינצח, הוא העניין שלו שיהיה מגניב. ואדרבה, שיהיה אקשן בין הדמויות, אוקיי? שיהיה אקשן, שזה יהיה חולה, שזה יהיה בריא, זה יפסיד, זה יהיה עשיר, שיהיה כל הזמן תהפוכות. עכשיו, אבל מהפרספקטיבה של ההוא שבתוך הסרט, שהוא גם חוטף מכות, הוא לא רוצה את זה. עכשיו, אני רוצה להביא את הבן אדם למקום שהוא יוכל לחוות את שתי הפרספקטיבות האלה בו זמנית, שהוא גם יגיד, אני מאוד רוצה להצליח, אבל בו זמנית הוא גם מצליח לחוות את זה מהפרספקטיבה של רגע, אבל אני רק כאילו דמות מצוירת, כאילו שהוא יגיד, רגע, אבל אליעד הוא רק דמות מצוירת, מה זה משנה? עכשיו, השאלה היא זה איך להגיע לזה. והתשובה היא חד משמעית, על ידי הבנה. אם האדם מראשית ימיו, חינכו אותו, שיש טוב, יש רע, והוא צריך להגיע לפשוט, וכל שאר הסיפור, אוקיי? וכך הוא חווה את העולם. עכשיו, אם האדם היה מבין שמצד האמת הוא גם הבימאי של הסרט, הבימאי עצמו, הראשון, אלוהים, שמעת פעם על אלוהים. אם היית מבינה שאת אלוהים, בדיוק כמו שאת מי שאת, והיית חווה את זה באותה עוצמה, כמו שאת חווה פה כיסא, ככה היית חווה את זה שאת אלוהים, את האחדות, את הכלום. אם היית חווה את זה, אם היית מבינה את זה, גם היית חווה את זה. עכשיו, איך להבין, עכשיו, איך להבין את זה? על ידי התבוננות. אם בן אדם שואל את עצמו מי אני, מה אני, יש לי בחירה, אין לי בחירה, וכו' וכו' וכו', בסוף הוא מצליח לראות שבאמת מצד האמת זה גם הכל אחד, ואז ממילא אין טוב ואין רע, וזה לא משנה, וכו' וכו', וגם בו זמנית יש נפרדות ויש טוב ורע וזה כן משנה, ואז הוא חווה את שניהם בו זמנית, זה הרעיון. זה אחד מהכיוונים. ואז הוא חווה שלמות, כי הוא לא חסר את ה... הוא לא חסר שום דבר. רגע, רגע, אבל... לא בקונפליקט. בשום קונפליקט הוא לא. זהו, לא בקונפליקט. אין לו שום חיסרון. אבל כל חושב מביא את הרגשות. אם אני בעבודה באיזה פרויקט שאני נכשלת בו, אז אני... אז איך זה קורה לי להרגיש שלמה? זה תן לי להרגיש לא טוב עם עצמי. את רצית להיכשל בו? אם היית רוצה להיכשל בו, היה גורם לך להרגיש רע? אם היית רוצה להיכשל בו? לא. אז אנחנו נביא אותך למצב שכשתיכשלי בו את גם לא תרצי להיכשל, אבל גם תדעי שמצד האמת זה את רוצה להיכשל בו. אם היא נכשלה, היא רוצה להיכשל בו? אז אם היא נכשלה, היא תראה מולה קיר, היא תראה את השמש זורח עד הבוקר, היא תבין שהיא גורמת לשמש לזורח הבוקר. הכל את רוצה, כל מה שקיים. אם את אלוהים, אז את אחראית על הכל, לא? לחוות... אלוהים? שמעת פעם על איזה אלוהים? אמרו שיש מישהו. אני אגב מאמינה בו גם. בסדר, בסדר. אז אני... אז בסדר. אז המישהו הזה במקרה... כן. את יודעת מה היית לפני שהיית? מה היית לפני שהיית? כאילו, מה היית בגלגול הקודם? את יודעת מה היית בגלגול הקודם? לא עשיתי שום דבר. אה? לא עשיתי שום דבר. אז אני אגלה לך. בגלגול הקודם היית מישהו אחר וכו' וכו'. ואת יודעת מה היית לפני כל הגלגולים? אלוהים. אוקיי. עכשיו, מצד האמת, גם כרגע את אלוהים, מצד האמת. אבל את לא חווה את זה, מה זאת אומרת? תביני, אלוהים פירושו, זה שאחראי למה שאני מוציא מהפה שלי עכשיו. שמעת מה אני אומר? אלוהים זה מי שאחראי למה שכולם פה חושבים. אם עכשיו מישהו יורק עלייך, מצד האמת, מהפרספקטיבה של מי אחראי לזה? אלוהים, בסדר? זאת אומרת שאת אחראית לזה. כל מה שקורה בעולם... זאת אומרת לקחת אחריות. לא לקחת אחריות. להבין את האמת. לא אמרתי לקחת אחריות. את יכולה, עכשיו נגיד, תראי מישהו רוצח מישהו, תקריא אחריות? לא, אז את צריכה לקחת אחריות. צריכה להבין שמצד האמת, את אחראית על הכל, מהפרספקטיבה. שאז את חובה את החיים אחרת. איך? איך מה? למה את חובה אחרת, או איך להבין את זה? אם היית אלוהים, היית חובה את החיים אחרת, את חושבת? איך? כי היית רואה מבחוץ, כמו סרט. מה לדעת? אם נגיד היית, איך קוראים לך? לינדה. לינדה. נגיד שעכשיו נכשלת הפרויקט בעבודה, ולינדה הייתה... נגיד שאת אלוהים, ולינדה נכשלת הפרויקט בעבודה. האם את שמחה מזה או עצובה מזה? ואת אלוהים. איך היית רוצה שהיא תיכשל? אולי הייתי שמחה? לא אולי. את עכשיו אלוהים, ולינדה נכשלת בפרויקט. לא, תחשבי, מי זה אלוהים? אלוהים זה מי שאחראי לזה שלינדה נכשלה, נכון? זאת אומרת שהוא רצה שהיא תיכשל. אם רציתי שהיא תיכשל, אז אני שמחה, כי... לא אכפת לי מלינדה, אנחנו מדברים עכשיו, תחשבי שאת יוצאת מלינדה, הופכת להיות אלוהים. אוקיי. ועכשיו לינדה נכשלת. את כאלוהים שמחה? רציתי שהיא תיכשל. ברור, אלוהים.
ברור, אז איך היא נכשל? אני רוצה שהיא תיקשר בטח. אבל זה ברור, אחרת איך נכשל? איך לינדן? מי זה אלוהים? אלוהים זה מי שאחראי לזה שלינדן תיקשה, לא? למה לינדן נכשלה? כי אלוהים גרם לזה לקרות, לא? למה, נגיד שאת נכשלת בעבודה, מי גרם לזה לקרות? הטבע, העולם, היקום. למה נכשלת בעצם? אה? בדיוק. ומי גרם לזה שהיא להשקיע מספיק? היא, העצלנות שלה. ומי גרם לזה שתהיה לעצלנות? ומי גרם, לא, אבל בסופו של דבר יש משהו שכרגע יש פה שני כוחות. זה כמו, תחשבי שזה סרט, שמצד אחד השחקן בסרט, הוא גם יש לו את הרצונות שלו, אבל מצד שני זה מישהו עכשיו מצייר את הכל. קשה לך להבין את זה, אה? זה לא שקשה לי להבין את זה, אני לא מגיעה לסוף תאריך. זה ברור, אחרת היית יושבת פה ומסבירה. לא, אבל תגידי מה את לא מבינה ונסביר. אני לא מבינה מה זה, אם אני בעבודה עוד פעם, אני אקח את העניין של העבודה. אם אני... הם מפטרים אותך, בואי נלך על הקיצון, פיתרו אותך. פיתרו אותך, יופי. מישהו בא, פיתר אותך. זה, אוקיי. אז את מרגישה ממש גרוע, אולי לא תמציא עבודה ו... ויש לי משפחה לפרמס, אני לא יוצא עבודה, אוקיי? חמור מאוד. אז איך זה לא צריך לתת להרגישה טובה? זה לא צריך לתת לך הרגשה טובה, זה צריך לתת לך עוד תוספת של הרגשה. את גם תרגישי רע מזה שפיתרו אותך, כמו ההיגיון, אבל בו זמנית, את גם תחווי את זה, כאילו שזה לא משנה לך אם פיתרו אותך או לא. איך זה לא ישנה? זה מה שאני אם היית מבינה שאת, למרות שאת לינדה, את גם אלוהים, ואת עכשיו רוצה שיפטרו את לינדה, ואת רוצה את הכל, אז מה זה משנה לך אם מפטרים אותך או מקדמים אותך? זאת אומרת, מה זה משנה? יש לי משפחה לפעמים. ללינדה זה משנה, עם הפרספקטיבה של אלוהים, את עכשיו דמות בסרט מצויר. מה זה משנה אם, את, אם, אם לינדה בסרט המצויר, אם מפטרים אותה או מקדמים אותה? מה זה משנה? בפנטזיה זה לא משנה, זה ביום יום. כי ללינדה יש רגשות. ללינדה זה משנה. לא, אני אמרתי שללינדה זה לא משנה. אבל אתה מדבר פה שללינדה יש טוב. אתה יכול להפריד אותה מעצמה, אבל... תקשיבי. מה אמרתי לך? זה שתי ישויות שונות בו זמנית. עכשיו לך זה נראה פיצול אישיות, זה לא פיצול אישיות. כרגע כל בני האדם בעולם סובלים מפיצול אישיות. זה לא שאני בפיצול אישיות, זה את בפיצול אישיות. אני אסביר לך למה. כי מצד האמת, את גם אלוהים וגם את. אבל את, בגלל שיש לך פיצול אישיות, את חושבת שאת רק את. את, בגלל שיש לך פיצול אישיות, את חושבת שאת רק לינדה. את לא חווה גם את הפרספקטיבה הנוספת. ואני אומר לך, אל תהיה בפיצול אישיות, תבין, יש גם פרספקטיבה נוספת, שתיהם את. אני מדבר על אלוהים הדתי של היהודים. לא, עזוב אותי מהדתי, לא עניין הדתי, ברור שלא, אנחנו לא מדברים על הדתי. הכוונה היא פשוטה, יש פה שני מצבים, אם עכשיו היית, תחשבי עכשיו שכל הדבר הזה הוא סרט מצויר, סרט מצויר, שמשנה אם מפטרים את לינדה או לא. יפה, עכשיו, תביני, עכשיו אני מגלה לך, שהדבר הזה הוא גם אמיתי, אבל הוא גם סרט מצויר, בו זמנית. בו זמנית, כמו חלום. תתחילי, בסוף החודש אני לא יכולה לאכול. זה לא משנה לך, זה כל הרעיון. זה לא משנה, זה לא משנה, זה ילד משנה. את רוצה שנדבר על זה? לא, אני באמת לא... אם לא יהיה לך מה לאכול, מה יקרה לך? תמותי. אולי אני לא, אולי ילדים שלי, אני לא מקבל את זה. ובסוף לא תמותי. אני לא מקבל מהדירה, אני לא מקבל מה אתה אומר. אל תעשי לי ככה, לא נכון? אני מקבלת את מה שאתה אומר. בואי נבדוק. אז אני אלא עכשיו, אני אדרס, אני אשר. אמרתי לך להידרס? בסוף אני אמור. אבל יש בעיה נוספת, שאחרי שתמותי, תחזרי לעוד ציבור. אבל לא משנה, רגע, שנייה, אבל... אני לא יודעת, לא מסכימה איתך על הרשעות קצת. לא משנה, אבל תקשיב, הפואנטה פה היא אחרת. איך אתה אומר לי, סליחה על הביטוי, על הזין הכל, אמורות, לא נראה... גם וגם, אני מסביר לך, אני מסביר לך. אני אמורות, אני אחזור, אני זה, אני עכשיו אקפוץ לכביש עם טרמפולינה, אם הכל היה טוב לך באותו מידה... אני אחזור לפה עוד פעם, אולי במיליונרים, אני אחזור. תקשיבי, לא, לא, תקשיבי. אם תקשיבי, גם מישהו שטוב לו, הוא לא קופץ לכביש. כי גם לרצות למות זה גם מרשרה לך. אתה אומר, פיתרו אותה, ועכשיו ילדים שם מה לאכול, זה לא משנה בכלל. מה זה משנה? זה היה דבר אחד חלילה. יקרה משהו, לא נורא, הם יחזרו לפה וגם... קודם כל זה נכון, זה לא נורא. לא נורא, מה לעשות? ואם זה נורא... זאת כלילה, היה לי קל בחיים. אז אני מגלה לך עוד יותר כלילה. איך? אז אני מסביר לך. תקשיבי. אם עכשיו היית... אז זה לא הופכת בשיט מה יקרה עוד רגע. לא, זה יותר טוב מזה. זה יותר טוב מזה. זה גם לפחד וגם לא לפחד, גם לפחד מזה ש... איך מה שאתה מסביר, אין שום פחד ושום לקחת בחשבון. זה גם וגם, זה בו זמנית. איך זה יכול להיות גם וגם? איך אני יכולה להרגיש את הרגשות? אז אני מסביר לך. שנייה. הנושא הוא פשוט. תחשבי שאת עכשיו באמצע חלום. כן. חלום. את עכשיו חולמת חלום. כן. בסדר? ובחלום את חולמת... לא, את חולמת חלום עלייך. אוקיי.
את חולמת שמנסים לפטר אותך. מישהו בא אלייך, איך קוראים לך? גלית. גלית. מישהו בא אלייך בחלום ואומר לך, גלית, בוא אני אספר לך סוד, תדעי לך, את עכשיו באמצע חלום. זה המלחיץ אותך שיפטרו אותך. באותה מידה, לא, אומר לך את באמצע חלום, את באמת מבינה שאת באמצע חלום, את יודעת שעוד שעה את מתעוררת. היית עדיין ממשיכה ללחץ מזה שהולכים לפטר אותך? לא. לא, נכון? יפה. אז אני מגלה לך את באמצע חלום. בסדר, אם הולכי צעה, לפטרו אותי, יפטרו אותי, מה יפטרו אותך? את באמצע חלום בכלל, מה את לא חוצה כל כך? אז זאת אומרת, אתה עובר לי שהפחד שלי הוא לא ריאל. לא. אז מה? יש פה שני דברים. אני רק רציתי לתת המחשה לחוויה. נגיד שאת באמצע, אני אתן לך דוגמה, נגיד שעכשיו את עוצמת את העיניים, ואת מדמיינת שמישהו בא לפטר אותך. האם את, אתה סתם מדמיינת, האם את מפחדת שהוא יפטר אותך בדמיון שלך? זה רק דמיון, מה? זה לא אמיתי, זה רק אני מדמיינת. ככה תחווי את המציאות. שמצד אחד גם, אבל זה תוספת. יש פה שתי פרספקטיבות, עוד פעם. מה זה עוזר לי? זה לא שמוצא. מאוד פשוט. מה את רוצה שיהיה? את רוצה להרגיש יותר טוב? עכשיו מישהו מפטר אותך, את מפחדת? לא חווה את הלחץ, את החרדה שאת... אתה יכול להגיע למצב, כאילו, למשל, אתה חרדה, מישהו שמפטר אותך, אתה לא לחוץ מזה? מה את חושבת? כן? זה לא מצב, עזבי, עזבי, זה דבר קטן. לא לפחד מזה שמפטרים אותך, זה דבר קטן. או לא לפחד אם מישהו מת. זה דבר, זה פשוט. מה זה לא פשוט? תקשיבי, תקשיבי, תקשיבי. לא לפחד שמישהו מת, זה דבר פשוט. זה אני בשנייה, זה לא בעיה להביא אותך לשם. אז מה? צריך קצת שכל בקודקוד, את לא תפחדים מזה שמישהו מת. אני בשנייה אחת יכול לגרום לך גם לשמוח מזה שהוא מת, בסדר? זה לא בעיה. זה פשוט לעשות. אני מדבר איתך משהו עוד יותר רציני. תשובה. אה? שבו זמנית את גם ממש לא תרצי שהוא ימות, אבל גם אם הוא ימות זה טוב לך באותו מידה. איך? קודם כל תביני שזה לא לא לפחד, שתביני שזה גם וגם. אוקיי? קודם כל שתבין, אני לא אומר לא לפחד. אני לא אומר שאתה הולך לכביש, אתה רואה רכב, אבל... איך אני יכולה לשמוח עכשיו כשאני רואה אותו חולה והוא אישה לדעת אותה וזאת? איך אפשר לשמוח בזה? זה פשוט. בוא תסביר לי. רוצה שאני אשכנע אותך למה יותר טוב למות, שאז תשמחי שהוא מת? זה לא בעיה. שיש חיים אחרי הבא? לא, שיותר טוב למות. אין חיים אחרי הבא ולכן יותר טוב למות. למה לא? למה? אבל במילא חוזרים לכאן. מי אמר שחוזרים? לא, על העיקרון, זה לא בעיה. אז בי, אני לא רוצה לשכנע אותך שזה טוב למות. אז מה? אני רוצה להביא אותך למקום אחר, שבחיים האלה תמשיכי לאכול ארוחת בוקר כדי לחיות, ואף על פי כן, אל תפחדי שאולי לא יהיה לך ארוחת בוקר ותמותי, כי תביני שמצד אמת חיים ומוות זה אחד. יש... עכשיו, איך? עכשיו, איך לחוות? את הבנת מה אני מנסה לעשות? מה כן הבנת? אני, מה שהבנתי, שאם אני... אם אני אגיד, יפטרו אותי מחר, ולא יהיה לי איך לגמור את החודש, אז אני צריכה להגיד, טוב, זה... זה חלק מדמיון שלי. גם, זה לא כל כך נכון. אני, את תקשיבי. אבל איך אני אתמודד? עכשיו, מה שאני מתלבט, זה אם להסביר לך איך לא לפחד מזה שמפטרים אותך, או להסביר לך מה שאני רציתי להגיד, כי אני רציתי להגיד דבר אחר. שמפטרים אותך, תפחדי מזה שמפטרים אותך. תהי בעבודה כמה שיותר טובה כדי שלא יפטרו אותך. אבל בו זמנית, אני יודע שקשה לך להבין בכלל מה שאומר, אבל בו זמנית, תביני שזה לא משנה בכלל אם יפטרו אותך או לא. למה? כי זה באמת לא משנה. למי זה לא משנה? למי זה לא משנה? לפרספקטיבה הכללית. היום, אתם אומרים לך תשובה לחיים, אם שום דבר לא משנה. בו זמנית. מה אמרתי לה? אני לדוגמה, יש לי תשוקה לחיים. אני יש לי תשוקה לחיים. יש לי תשוקה, נכון? עשיתי אתר, ספר, באתי, אני מבלבלת לכם את המוח, נכון? יש לי, אני רוצה לעשות דברים. מצד שלי, מה זה משנה? תסכים איתי, לא תסכים איתי, זה משנה? מה אכפת לי? לא משנה, אבל מצד שני, אם עכשיו תרצי, אני ממש, זה ממש משנה. זה קשה לך להבין את זה, אבל זה דבר והיפוכו בו זמנית. עכשיו, הרעיון, תקשיבי, מדובר פה על חוויה, קודם כל שתביני שאני לא מדבר על מה, על מה שמלמדים אותך כולם. קודם כל שלא תחשבי בטעות שאני מתכוון למה שכולם מתכוונים, לא קשור. יכול להיות גור אחד שיגיד לך אל תפחדי ואחד יגיד לך תפחדי. אני אומר לך, זרקי את שניהם, אני אביא אותך לשניהם בו זמנית. עכשיו בוא נדבר טיפה על איך לעשות את זה, אוקיי? אני אומר שהחוויה היא תוצאה של הבנה. אם בן אדם יבין את המציאות, לדוגמה יבין איך לפי מה פועל העולם, כאילו איך מחליטים מי ימות ומי יחיה, איך מחליטים מי יחולה בסרטן ומתי,
איך מחליטים מי יסבול ולמה וכמה, לפי מה מחליטים למי יהיה טוב ולמי רע. אם מישהו יבין את הדברים מהפרספקטיבה הגדולה, והוא יבין גם מה תפקידו בכוח, אז מה התכלית שלי בחיים, אז מה משמעות החיים, מה משמעות העולם,